זה אבא ודניה מטיסים מטוס. שמאלה זה בדיוק, אבל למעלה גם קצת. ואז המטוס יעשה ככה. בסדר? מוכנה? אני לוקח פליטה שלי. המנוע בערך בחצי, תשימי אותו כבר. אני מתחיל. זה המנוע, שימי אותו בחצי. בסדר? זהו? מוכנה? אני לוקח אותך לגובה. הרוח מגיע פחות או יותר כך. בסדר? יאללה, אנחנו מוכנים? אבא, תזוז מהר מדי. אף למעלה. עכשיו זה דניאל מטיסה. שמאלה? אף למעלה ושמאלה? קליטה של דניאל. אף למעלה? תבואי בסיר. עומד להיגמר לסוללה. פתאום צונח. צריך גם עם האף למעלה. אנחנו נחליף סוללה כי הסוללה עושה לנו רעש של סיימתי אותך. יאללה. מוכן? כן. עכשיו את מוכנה? כן. שליטה שלך. אף למטה? אף למעלה? כמעט, ראית? לקחתי שליטה שלך. הנה, תפסתי. ואף למעלה? לקחתי, תפתח מנוע למטוס הזה. שלך. אף למעלה? תסתכלי על המטוס. תיישרי את הכנף, תיישרי את הכנף לצד השני. יחסי. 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 אני משימה, אתה לקח לי את המשקפי שמש ונורא קשה לי. קצר. שים את זה בחצי, יאללה. אליי? אני עולה קצת גובה. אתה יודע שזה לי קשה. סליחה, תיישר את המטוס, תביא את ה... סיבוב אליי, ישר. אתה רואה שאני מתחיל להתכונן קודם, אני רוצה שהמטוס יהיה ישר, כי בינתיים הוא לא... אתה עושה סיבוב, אתה מתרחק. מסתובב, אף למעלה. יפה, אף יפה. תמשיך את הסיבוב. די, יבואו, נעשה ככה. אבל